שלום רב וברוכים הבאים לסרטון הדרכה קצר של מערכת מודל. הפעם נעסוק בסוגי שאלות. רכיב הבוחן, הקוויז באנגלית, מורכב מסוגי שאלות שונים. והפעם נעסוק בשאלה אשר מאפשרת לנו מיקום של תמונות על תמונת רקע אחת גדולה. שאלת דרג אנד דרופ. ראשית, יש להעלות את התמונות למחסן התמונות של הקורס. אני מקליק על הקישור קבצים, יוצר ספרייה חדשה, אני יצרתי אחת כבר, קוראים לה קוויז, בוחן. אל תוך הספרייה העליתי מספר תמונות, תמונת בסיס אחת. זו התמונה עליה המקם את אחת מהתמונות הבאות. זו. או זו, או זו. ניתן להעלות את כל התמונות יחדיו, או אחת אחת, על פי הצורך. אני חוזר לקורס אחרי שהכנתי את התמונות. שימו לב, אני עובר לתצוגה רק לשם הדגמה של התמונות, אין צורך לבצע את השלב הזה. אלו התמונות אשר הועלו. תמונה אחת גדולה ושלוש תמונות קטנות. אני עובר בין התמונות. יפה, אני ממשיך. נעבור לשלב השני. כן, השלב הראשון היה העלאת קבצים. כעת אני עובר למאגר השאלות. בוחר בקטגוריה בה אני מעוניין להזין את השאלה. ברירת המחדל קטגוריה מצוינת, אין צורך לשנות דבר. אני בוחר את סוג השאלה. גרירת תמונה ומיקום. זה שם השאלה, סוג השאלה. את הכותרת הזו יראה המורה בלבד, היא לא תוצג לתלמידים. כדאי להזין פה תיאור אשר יהיה מאוד ברור לשלוף אותו כאשר אנחנו נמצאים במאגר עם הרבה מאוד שאלות. זו הכותרת, שיהיה לי ברור, וההנחיה לתלמידים. זו הייתה הנחיה. אינני מזין שום דבר מעבר לברירות המחדל אשר מסומנות. כעת יש לקבוע תמונת רקע. אני בוחר את תמונת הרקע הגדולה. קובע שיהיה משוב חיובי כאשר יותר מ-50% מהניקוד של השאלה יתקבל. כעת ניתן לקבוע את סידור התמונות ומיקום התמונות. אלה תמונות אותן אני אגרור על תמונת הרקע. אני אבחר בעמודה אחת, ובמקום תחת תמונת הרקע אני אבחר לצד תמונת הרקע. כמובן אפשר תמיד לחזור ולעדכן את הבחירות. כעת אני בוחר את התמונה הראשונה.
פיל. נגדיל פה את החלון. פיל. בוחר את התמונה השנייה. בוחר את התמונה השלישית. ומקליק על מיקום משבצות יד. כעת נפתח חלון חדש בו מוצגות לי התמונות הקטנות והתמונה הראשית. אני גורר את הריבוע של הפיל ומרחיב אותו כדי לקבוע את היעד של התמונה. כאשר יגררו את התמונת פיל הקטנה הזו וימקמו אותה היכן שהוא בתוך המשבצת, התלמיד יקבל את מלוא הנקודות. באופן דומה, את הג'ירף ואת הזברה. לסיום, שמרו והמשיכו. אני חוזר שוב לדף. שימו לב, כל המאפיינים וההגדרות נשמרו. כעת נוספו גם מיקומים עבור כל תמונה. תמונת הג'ירף, תמונת הזברה, תמונת הפיל. אחר שבחנתי שוב את ההגדרות, שמירת שינויים, כדי לסיים עם השאלה. שימו לב, נוצרה לי כרגע שאלה חדשה. זו השאלה. אני מקליק על תצוגה מקדימה, זכוכית המגדלת, כדי לראות את השאלה. זו השאלה. כעת ניתן לגרור את הפיל אל הפיל, את הג'ירף אל הג'ירף, והזברה אל הזברה. אגש הכל וסיים. שימו לב, תשובה נכונה. אם אני מבצע טעות וגורר את הפיל על הלוויה, אגש הכל וסיים. שוב, נתחיל מההתחלה. פיל, זברה. אגש הכל וסיים. תשובה נכונה חלקית. כעת שהשאלה מוכנה, ניתן לשבץ אותה בבוחן המצוי בתוך הקורס. בברכה ובהצלחה.